ותבואו אל המקום הזה, ויצא שיחון מלך חשבון, ועור מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם, וניקח את ארצם, וניתנה לנחלה, לרובני ולגדי ולחצי, שבט המנשי, ושמרתם. את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון קומי <קורת> אורי כי אורך וכבוד אדוני עלייך זרח, כי הנה החושך יחסה ארץ, וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך ייראה, והלכו רואים לאורך. ומלכים לנורא זרחך. שאי <עש> סביב עינייך <עש> וראי כולם נקבצו ואולך. בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על צד תאמנה. אז תראי ונהרת ופחד ורחב לבבך כי יהפך עלייך המון ים. חיל גויים יבואו לך, שפעת גמלים תחסך. בכרי מדיין ועפה כולם משבה יבואו, זהב ולבונה יישאו, ותהילות אדוני יבשרו, כל צאן חדר יקבץו לך.

כספם וזהבם איתם, לשם אדוני אלוהייך, ולקדוש ישראל כפארך. ובנו בנניך רחומותייך, ומלכיהם ישרתונך, כי בקצפי היכיתך, וברצוני ריחמתיך. أفتح شعر يختميد يوماً فالليل لُو صغير له في الايق ומלכיהם נהורים, כי הגוי והממלכה, אשר לא יעבדוך יאבדו, והגויים חרוב יחרבו, כבוד הלבנון אלייך יבוא בראש, תדהר ותאשור יחדיו לפאר מקום מקדשי.

חדוש ישראל, תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר, ושמתיך לראון עולם מסוס דור ודור, וינקת חלב גויים ושוד מלכים תנקי, וידעת כי אני אדוני מושעך ורואה לך אוויר יעקב. תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי כסף, ותחת העצים נחושת, ותחת האבנים ברזל, ושמתי פקודתך שלום. ונורסייך צדקה, לא יישמע עוד חמס בארצך, שוד ושבר ברבונייך, וקרת ישועה חומותייך, ושעריך תהילה, לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם, ולנורא הירח לא יאיר לך. והיה לך אדוני לאור עולם ולא הייך לתפארתך לא יבוא עוד שמשך וירחך לא יאסף כי אדוני יהיה לך ושלמו ימי אבלך ועמך, כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. נצר מטעי, מעשה ידיי להתפאר. הקטון יהיה לאלף, והצעיר לרוע עצום, אני אדוני בעיטה אחישנה.